אני חושב שאני נמצא בהפ-הפ יותר זמן מכולם פה ביחד, ואני תרשו לי להגיד את זה בצורה טיפה מתנסית, אני הולך עכשיו להשכיל אתכם קצת לגבי הדבר הזה. אוקיי? כשאתה עושה משהו כזה, אתה נמצא בזירה, ואתה לא הולך לקבל רחמים מאף אחד. היפ-הופ לא צמח מהתרבות הזאת אצלנו. אנחנו לא בניו יורק של 1980. אין פה כנופיות, לא לפחות באזור לא שלי ולא של ג'רמיה. אם אני ואת באיזשהו באטל, ונגיד שאני מכיר אותך קצת באופן אישי, יש לי רקע עליך אישי, אוקיי? ואני יודע שסבתא שלך הייתה ניצולת שואה, ובשואה, בשואה, קציני אס-אס התעללו במינית שם, ואני יודע את זה עלייך, תתי בטוחה שזה יהיה בליריקס. למה? כי זה מה שאני אמור לעשות. גם אם אני לא רוצה לעשות את זה, אז אני לא אביא את עצמי לסיטואציה הזאת. זה החוקים של הז'אנר. הוא רוצה חיבוק. נו, זה לא ברור. אני לא הולך להגיד לה שהפאקינג ילדה הכי יפה בגן.